Eita! Deus, mano! Quero, pô! So they say learn by mistake, and this is what is in athletics, it happened. So I'm happy, and also I'm happy to make Israel proud. I'm not disappointed at all. I'm really happy, and nothing changed. So I'm still champion. Future, so for yesterday is nothing. So long as I'm champion, I'm champion for Israel. People are clapping for you. Thank you, all the best people. Oh, it's a tuna. I really say thank you in my bottom of my heart. Their support is really giving me more to achieve. So I can say thank you to them. Toda raba lekulam. מבחינתי אני רוצה כל הזמן להתקדם ולהרגיש בהתקדמות. המטרה היא כן להגיע לטופ העולמי, טוקיו 2020, אליפות אירופה עוד שנתיים גם, ודוחה שנה הבאה. אני כן רוצה לנסות להגיע למדליה כמו כל אתלט, ואני מקווה שזה יצליח. אני קודם כל רציתי להודות את כל כל התמיכה ו כל התמיכה, ואני יודעת שאנשים תמיד מחכים ממני מדליות, וזה נורמלי. הייתה שנה שלי קשה, היו לי הרבה שינויים השנה הזאת, ובכל מקרה אני הצלחתי להראות את סיזון בייס שלי בתחרות הכי חשובה עד השנה. בהתחלה לא חשבתי ללכת על הסי. לפי התנאים שהיו שם לא חשבתי. אבל בתוך הריצה הרגשתי את זה, כאילו שזה הולך להיות פחות סי ישראל. יש לי עוד הרבה מה לתת.